יסוד גדול להינצל מכל דבר. אדם שיהיה עם אמונה מוחלטת בקדוש ברוך הוא ויקבל עליו עול מלכות שמיים חזקה, יוריד ממנו כל העניינים של העולם וכל הקשיים והבעיות של העולם. אין לי שום צער, אין לי שום בעיה, אין לי שום אכזבה, אין לי שום דיכאון, אין לי שום חרדה, אין לי כלום. ממה? מזה שאני בביטחון בשם. מזה שאני מאמין בקודשא בריך הוא אמיתי. ככל שהאמונה והביטחון גדלים בקדוש ברוך הוא, שזה כן, זה אמונה, זה ענף ענק. אתה יכול להאמין, השם ברא את העולם, אבל כשנגע לך בקמיצה, אתה כבר לא מאמין בשם. יש רף לאמונה. אבל ככל שאתה מגדיל אותה יותר ויותר, אין אף בעיה וצרה שיכולים להתמודד ולבוא על האדם. שום דבר. כי אתה דבוק בשם 100%.